אחד הניסיונות הגדולים של הדור שלנו זה מידת הביטחון. לפתוח בקדוש ברוך הוא שהוא שומר עלינו והוא דואג לנו והוא נמצא איתנו. היצר הרע מכניס הרבה פחדים, הרבה חרדות. זה אחד הניסיונות הגדולים של הדור שלנו, זה החוסר ביטחון. אפילו שראינו, הרבה פעמים ראינו ניסים, ראינו כמה הקדוש ברוך הוא שומר עלינו, אבל מיד אחרי זה שוכחים את זה. פירוש הדבר, היצר הרע משכח את זה מאיתנו. אומר רבנו, איך זוכים למידת הביטחון? מה היה העצה שנזכה לפתוח בקדוש ברוך הוא שהוא שומר עלינו והוא נמצא איתנו? ובאמת, בדור שלנו ביטחון זה לא עצה טובה ברוחניות, זה פיקוח נפש. כי היצר הרע כל כך עובד על החרדות ועל הפחדים, להכניס בנו חרדות ופחדים, שרק על ידי שנזכה למידת הביטחון אנחנו זוכים להינצל מהחרדות ומהפחדים. רבנו אומר שתי עצות נפלאות מאוד להאיר בתוכנו את הביטחון, שנדע, נרגיש בתוך הלב שהקדוש ברוך הוא נמצא איתנו ושומר עלינו. אחד זה, מתי שאדם יכול לקום מוקדם בבוקר ומעלות השחר, שזה שעה, שעה וחצי לפני זריחת החמה, ולהגיד אז תהילים, בקשות, או אם אדם מרגיש שהוא מתעורר בלב שלו, לדבר עם הקדוש ברוך הוא, להודות לקדוש ברוך הוא בזמן עלות השחר, מקנה לאדם את מידת הביטחון. זו סגולה נפלאה מאוד, מתי שזה אפשרי, לא תמיד אנחנו יכולים, אבל כשזה אפשרי, ואדם יכול לקום מוקדם בבוקר, להגיד תהילים, תיקון הכללי, שירות ובקשות לקדוש ברוך הוא, לדבר עם הקדוש ברוך הוא, בזמן הזה אנחנו קונים בתוך הלב שלנו את מידת הביטחון. עצה נוספת זה שעל ידי שאנחנו זוכים לדבר עם חברים במידת הביטחון, לדבר איתם על ענייני אמונה, להעיר אחד בשני שהקדוש ברוך הוא נמצא איתנו ושומר עלינו, על ידי זה נסתלים מפחדים וחרדות. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.